אז מה קורה גיימרים? זה פרק לא רגיל, זה פרק של קלאש רויאל וזה לא עריכה. חכו. זה לא עריכה מה שקורה פה עכשיו. 83. זה צ'יטים לקלאש רויאל. זה לא עריכה כל השירים האלה. בואו נקרא לנו. רגע. נון. אריה. אם אתם רוצים שניתן לכם את הקשר של הסרטון הזה, עובד מאוד, אני לא האמנתי שצריכתי. קיבלתי מירר. תראו משהו מוזר. כמה זה מוריד? עכשיו זה מוריד 60. 1540. מתחלפו בתפקידים. טוב, בוא נשדרג. אנחנו תמיד יכולים לקנות בחנות גוד. נגיע ל-20 לייקים ואני אתן את הקישור. רק אם נגיע. גם כשאני קיבלתי את זה אמרתי זה לא חלום. אני פשוט אוכלת כמו זה משוגע. תראו כמה כסף פשוט בא. תודה אחוז הזה כבר לרמה 5. ועוד מעט נעשה משחק. מתישהו זה לא יעבוד לכם, כי אפילו אם יש לכם חבילה חדשה מאוד עדיין צריך המון אינטרנט. אוקיי. זה פשוט מטריף. תראו את השיר. עד 100 אליקסר זה נותן. תראו את הבוילרים. זה כאילו בניין. פשוט אני מתחילתי כמו זה משוגע. זה גם בניין. זה 3 למברג'קים. הפרינטס יורה רוקט, שזה ממש טוב. רוקט ברמה הכי גבוהה. תראו פשוט כמה דברים אני יכול להסכים. יאללה, תעקב עוד הסרטון. תראו. בוא נצא. Welcome to How to Android server. טוב, זה לא ממש אמר לי כי בטעות לחצתי על משהו. עכשיו לא שמתי לב אבל לא שמעתם את זה. זה לא ממש אמר לי. אני נראה כל הזה. כל הזה יש את הצ'יטים הכל טוב. משחק באמיתי ונגמר את הסרטון. טוב, טוב, זה הפרק להיום, אני לא יכול לעשות עוד כי אין לי אינטרנט ממש. אז זה הפרק להיום, מקווה שנתמנות לך בפרק הבא טרולים.